היה מתלהב ממך, הוא כל כך, אתה בשבילו היית כנראה דמות גם כן ישראלי. יום אחד הוא בא ואומר לי, אני רוצה להיות כמו אישי, אני רוצה להיות חזק כמו אישי, נמוך כמו אישי. גם אם אתה חזק אתה יכול, אבל כבר נמוך לא. אז הבדיחה הזו נשאר על כל החיים. ולדעי נגיד איזה שתי מילים. בוא. אני רוצה להגיד לך, מי שהיה פרא אדם, אוי, גם על יגאל יש לי מה להגיד עכשיו, נזכרתי. איפה אני אתחיל בעצם? כי זה קשה, כי רחל ואימי חברות, חברה ראשונה וככה. לא יודעת עברית עם חיימניה, כי הייתה מדברת ברצף, וזה עזר לי. לא יודעת, אבל הבנו אחת השנייה, והיינו צוחקים מאותם הבדיחות, והיינו מתפלאים איך זה שהיא צוחקת מאותה בדיחה, מה שאני הבאתי מחוץ, בבקשה. אז אני לא יודע בעצם איך אני ודני התחברנו, ממש ככה. אני חושב שזה קרה ככה דרך אגב, ובסיכומו של דבר יצא מזה משהו מופלא. כי בסיכומו של דבר, אני גם למדתי מדלי הרבה מאוד דברים. ואני לא יודע אם דלי למד ממני, כמו שהוא אומר, אבל שיהיה, בסדר. חברות ארוכת שנים, כמו שיש בינינו, זה משהו ש... אתם יודעים, אנחנו מתחילים צעירים ומוצאים איזשהו סוג של נפש תאומה כזו. אתם יודעים, והחיים זורקים כל אחד לכיוונים אחרים, אבל תמיד אנחנו מצליחים לשמור על קשר. ויש דבר אחד שאני חייב להגיד לכם על דני, ש... אחד הדברים שהוא הכי טוב בו זה לשמור על יחסים. לשמור על יחסים ובאמת לשמור נקודה חמה בלב לכל אחד ואחד. אנשים שאני אוהב. נכון, אנשים שאתה אוהב. ומזל שאתה אוהב אותי, כי אחרי דרך את כל הסיבות כבר לפני 20 שנה לא תקר איתי. ולא יודע, דני, זה שתיות רחל להיות כמוני וזה שיהיה כמו. אבל באמת, דני, כל הזמן, אולי זה בגלל הסוסים, בגלל החווה ובעצם... אני ודני עברנו הרבה מאוד חוויות משותפות שעשו טוב לשנינו. ובסך הכל הייתה לדני שהוא עבר תקופה קשה, באמת ראינו אותו הרבה יותר ושמחנו שראינו אותו הרבה יותר, ועכשיו קצת חסר באמת הקשר, כי עכשיו... כבר מגיע. כן, אז אולי באמת זה איזושהי סיבה למסיבה שנתחיל באמת אנחנו החברים חברי הילדות להיפגש קצת יותר, זה באמת, אני חושב, אולי מפה נרים את הדגל, כי באמת יוצא לנו בתקופות האחרונות להיפגש פחות. אז לך, דני, הרבה מזל טוב, מה אגיד ומה אומר? הרבה הרבה אהבה בלב, הרבה שמחה בלב, והרבה נחת מהילדים המופלאים, שאני באופן אישי לא ראיתי אותם הרבה זמן. יפה.